משהו על חג השבועות, מתן תורה. יש שאלה, ששואלים, למה חג השבועות נקרא בשם חג השבועות? למה לא קוראים לו חג מתן תורה? לכאורה זה העיקר של חג השבועות. חג מתן תורה, היה צריך לומר שהחג הזה נקרא חג מתן תורה. למה קוראים לו בשם חג השבועות? כן, אז הקדוש שזה על שם שבעה שבועות, אבל למה לא משתמשים השם של חג מתן תורה? יש בהגדה של פסח, אנחנו אומרים, אילו קרבנו לפני הר סיני ולא נתן לנו את התורה, דיינו. פירוש הדבר, שגם אם הקדוש ברוך הוא היה מביא אותנו רק להר סיני, ולא היה נותן לנו בסופו של דבר את התורה, גם זה טוב, גם זה מספיק לנו. כל אחד שואל את עצמו, למה זה מספיק? למה זה מספיק? עד שעשינו כברת דרך כזו ארוכה, בשביל מה? לעמוד שם, לעמוד שם בצד, לצפות, על מה? מה בעצם נראה? איזה מטרה יש לנו בעצם במה שאנחנו עומדים שם, אם לא שמקבלים את התורה? אז זה ידוע מה שהגמרא אומרת, שעצם זה שעם ישראל הגיעו למעמד הר סיני, כבר פסקה זוהה מתן. מה פירוש הדברים? ידוע שאדם הראשון שחטא בחטא עץ הדעת, אז הביא את המיטה לעולם. כאשר הקדוש ברוך הוא אמר לאדם הראשון לא לאכול מעץ הדעת, היה לו אפשרות לבחור בטוב ואפשרות לבחור ברע. הבחירה בטוב ובחירה ברע זה היה שווה בשווה. ברגע שאדם הראשון חטא בעץ הדעת, הוא גרם שהרע יתלבש על הטוב. כבר לטוב כביכול אין לו שליטה. איך יכול להימחק אותו הרע הזה? רק כשאדם מת. אז הרע מסתלק מהעולם. אבל כל עוד האדם חי, אין לו אפשרות להתנקות מהרע הזה. זה האדם הראשון פגם בחטא שלו. כשעם ישראל הגיעו למעמד הר סיני, עצם זה שהגיעו למעמד הר סיני, כבר פסקה זוהמתן. אותה זוהמה שהייתה בזמן אדם הראשון שהביא את המוות לעולם, הביא את הנזק הזה שאין אפשרות לתקן אותו רק לאחר מות האדם, כבר זה פסק. פירושו של דבר ששוב חזר בחזרה, הטוב ורע שווה בשווה. אדם יש לו אפשרות לבחור בטוב וחלילה ההפך. זה הגיע רק כשעם ישראל הגיעו למתן תורה, כבר זה הספיק. אז לכן אנחנו אומרים, אילו קרבנו לפני הר סיני ולא נתנו את התורה, דיינו, זה כבר מספיק לנו. שחזרנו בעצם למצב של אדם הראשון לפני החטא. אבל הקדוש ברוך הוא לא הסתפק בזה. הקדוש ברוך הוא נתן תורה לעם ישראל. מה הכוח של התורה שהקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל? שהטוב מתלבש על הרע, וכבר לרע אין יותר כוח, להתלבש על הטוב, כמו שהיה בזמן אדם הראשון. אז אף על פי שבסופו של דבר כתוב שעם ישראל חטאו בחטא העגל, חטאו בעגל, אבל הם לא החזירו את המצב כמו חטא אדם הראשון. היה כאן חטא, היה כאן דבר חמור, דבר קשה מאוד, אבל עדיין זה לא חזר לאותו מצב. למה? כי ברגע שקיבלו תורה, כבר אין כוח לרע להתלבש על הטוב. מה יש? שני אפשרויות. לפעמים הטוב שולט, לפעמים הרע שולט. תלוי מה אדם בוחר. האם אדם רוצה להשליט את הטוב על עצמו או על העולם, או שחלילה ההפך. זה מה שקרה במעמד הר סיני. במתן התורה, כשהקדוש ברוך הוא נתן את התורה, הקדוש ברוך הוא נתן כזה כוח עצום, שלא יהיה יותר כוח אפשרות שליטה לרע על הטוב. אומר האור החיים הקדוש, עד כדי כך, עם ישראל קיבלו עוצמה גדולה במעמד הר סיני, שגם אם הם ייכנסו לשער החמישים של הטומאה, הם יוכלו לצאת משם. אנחנו יודעים הרי שעם ישראל היו במצרים, הגיעו לממתת שערי טומאה, והקדוש ברוך הוא מיהר להוציא אותם משם, והקדוש ברוך הוא ידע שאם יגיעו לשער הנון, לשער החמישים, כבר לא יוכלו לצאת משם. עד כדי כך יהיו שקועים בטומאה. אבל אחרי שניתנה תורה, גם אם יגיעו לשער הנון, לשער החמישים, שזה דרגות של טומאה קשות מאוד, אומר האור החיים, הצליחו לצאת משם. זה הכוח של התורה הקדושה, שיכולה לחלץ את האדם, מהמצב הכי עמוק של טומאה שהוא שרוי, ולהעלות אותו בחזרה למקומות גבוהים. זה הכוח של התורה הקדושה. לכן, החג הזה נקרא חג השבועות. למה? כתוב בפסוק, שור או כסב, כי יוולד.
אומרת הגמרא, מה זה שור או כסף כי יוולד? שור, באותו יום שהוא נולד, כבר קוראים לו שור. יש לו את הכל כבר. יש לו שיניים, יש לו רגליים שהוא יודע ללכת עליהם. הכל יש לו. כל בעל חי, יש לו את הכל מיד כשהוא נולד. בשונה מזה, האדם. האדם ברגע שהוא נולד, כמו אילם, לא יכול לדבר. אין לו שיניים. יש לו רגליים, לא יכול ללכת איתם. הכל זה תהליך. לאט לאט, עד שהוא בונה את עצמו. כשהקדוש ברוך הוא נתן לו את התורה, הקדוש ברוך הוא בא ואומר, זה לא חג מתן תורה. כי לתת את התורה, ברגע אחד, אין איזה שום משמעות. כל התהליך של קבלת התורה, זה חייב להתבצע, אך ורק שבועות. רק בדרך של שבועות. שבוע ועוד שבוע, הכנה ועוד הכנה, בדיוק. אדם לאט לאט, כמו התינוק, הוא לא בבת אחת נולד לגדול. בהתחלה הוא תינוק, אחרי זה נער, בוגר, נהיה כבר גדול, הכל בהדרגה, הכל בשלבים, בשונה מהבעלי חיים. למה? כי כדי שבן אדם יהפך להיות בן אדם, הכל חייב לבוא בהדרגה. הוא צריך לבנות את עצמו. לכן הקדוש ברוך הוא הוציא אותם ממצרים, אבל לקח להם זמן עד שישנו את כל ההרגלים שלהם ממה שספגו עד אותו זמן שקבלת התורה. לכן חג השבועות נקרא חג השבועות. כי רק זה הדבר שהביא את עם ישראל לאיפה שהם הגיעו. הביא אותם לזה שהם יכולים לקבל את התורה. עברו שבוע ועוד שבוע ועוד שבוע שסיימו שבעה שבועות, אז אומר הקדוש ברוך הוא, עכשיו אתם רואים לקבל את התורה. למה? כי אתם זיקחתם את עצמכם. ניקיתם את עצמכם מאותה טומאה, מאותה זוהמה שהייתה במצרים, עכשיו אתם רואים לקבלת התורה. זה הכוח של עם ישראל במעמד הר סיני, בקבלת התורה, שזכו להגיע לאיפה שזכו, רק על ידי ההכנה שהכינו את עצמם מיום ליום, כמו שחזל אומרים, למה החג הזה אין לו תאריך בתורה. לא כתוב בתורה שבו בסיוון עושים את חג השבועות. מה זה? כן, כתוב לספור. למה? כי עם ישראל, כך חזל אומרים במדרש, מרוב התשוקה שלהם והציפייה שלהם, לקבל כבר את התורה, אז היו סופרים, היום כבר עבר יום אחד, היום עברו שני ימים, עברו שלושה ימים. זה מרוב הציפייה שלהם. לכן זכר לזה, גם כי אנחנו סופרים את הספירה הזו. מה המשמעות של הספירה? זה הכל הכנה. עוד התקדשות, עוד התקדשות, שאדם מקדש את עצמו מיום ליום, מיום ליום, עד שמסתיימים כל 49 ימים, וכך האדם יכול לזכות לקבל את התורה. יעזור השם יתברך, שנזכה כולם לקבל את התורה באהבה ובשמחה, ונזכה לגאולה שלמה, אמן. אמרה בימינו, אמן ואמן.